אוקיי, זה הגילים שאנחנו הולכים להכין היום. אוקיי. אז בעצם הגילים האלה הם אמנם נראים יקרים, אבל זה עלה לנו רק 2.5 שקל מאבוקד. והחוט הזה עלה 13.90 מאבוקד, והוא שימושי גם לדברים אחרים שתראו בסרטונים הבאים. ובנוסף לזה אתם תצטרכו גם מספריים, שהם מספריים שמיוחדות לבדים כאלה ולמרקמים כאלה. מספריים רגילות גם יכולו להיות סבבה, אבל הם לא יגזרו כמו שצריך. וחוט ומחט, וחוט שיהיה כמה שיותר קרוב לצבע הזה וכמה שיבלה עליו. אוקיי, אתם רואים? אוקיי. עכשיו אנחנו גוזרים פה שפיץ כזה, ככה, כדי שיהיה לנו יותר קל להכניס את זה לפנים. עדיין אני לא גוזרת את הכל, כי יהיה לי נוח לעשות פפיון כשיש לי חוט ארוך. אנחנו משחילים את זה פה לתוך העיגול הזה, אתם רואים אותו? העיגול העליון. טיפה יותר, בערך כאן, נקשור את זה. נעשה קשירה אחת. אוקיי? פשוט נעשה פפיון. נחתוך את זה. אוקיי, אז עשינו פפיון. אני אקרא אותך. אוקיי, אז עשינו פפיון. לא נראה איך זה גם לא קרה לי כאן. עכשיו אנחנו פשוט, כדי להבטיח שהפפיון שלנו לא ייפרם פתאום, אנחנו פשוט סביב הקשר נתפור. אאוץ'. כמובן נחזק את הקשר. יופי. אוקיי, לוחשים לי פה באוזן שזה קצת גדול, אז אני אקטין את זה. אוקיי, זה סבבה. אם לא הבנתי איך עשיתם... אם לא הבנתי איך עשיתם... התכוונתי להגיד, אם לא הבנתם איך עשיתי את הפפיון כזה מהר, אז זה בגלל שהכינותי מראש
פפיון מוכן, ופה הפפיון פשוט החוט לקחתי קצת קצר מדי, ואני לא ילהה אתכם בכל מיני ניסיונות של קשירה לשווא, אז פשוט לקחתי כבר מוכן. אז הנה אנחנו תופרים את זה, תשתדלו שכשאתם תופרים, אתם לא תופרים סביב אותו לולה, ככה. שתיקחו ביחד איתכם את כל השלוש, את השכבה הזאת, את השכבה הזאת, את השכבה הזאת, ביחד תכנסו לחור. לא לחור, למקה. הצלמת שלנו היום לא משהו. אויש. אוקיי, אז הכינותי מראש. גם כזה תפור. אתם רואים את התפירות? יופי. זה רק ממש מקרוב רואים את התפירות, אבל בכללי, הנה תראו, תנסו לראות את זה מכאן. לא רואים. יופי. אז זה מוכן. וזה הולך להיות הגיל מושלם. תהנו, ושיהיה לכם שיא כיף, ותגידו לנו אם החמיאו. ביי!